חבר אחד, מעט ריקי זקן. כל אחד צריך חבר שלא ישפוט אותו ויהיה פשוט רק חבר שלו. כל אחד צריך חבר שיבין אותו ברעש, בשקט ובין המילים. כל אחד צריך חבר לספר לו סודות כמוסים. והם יצחקו והם יבכו, יציירו וימחקו. חבר קטן שיהיה קרוב, חבר אחד שעליו יחשוב, אחד שיחכה לו שישוב, חבר אחד חשוב. כל אחד צריך חבר אחד אשר מכל החברים כולם יהיה חברו הטוב בעולם.